בלוסום גיים עבור המקומיים, ג'היי ופלויד עבור האורחים מגנר. לכדור הראשון שיעלה באוויר. ליגת ווינרסל, אירוני נעריה, גלבוע גליל, אנחנו יוצאים לדרך, כדור ראשון של נעריה בידיו של קיילין לוקאס. ציין לוקאס במשחק האחרון של נעריה מול מכבי חיפה. כדור של ניב מסגב. ארצי סוגר שם טוב את בלוסום גיים, אבל לוקאס מתפנה, לוקח את זה, מחטיא, והריבאונד אדום. לידיו של יפתח זיו, שנהל את המשחק היום מהצד של גלבוע גליל. זהו ארצי. זיו מקבל חזרה. היה לו משחק טוב מאוד, זיו, בגביע ווינר נגד חולון, למעט אותן שתי עבירות בסיום שלמעשה הכריעו כל אחת בדרכה את המשחק. 8 שניות להתקפה הזאת, זהו ארצי. זיו מנסה להשתחרר. 5, 4, מוצא שם נהדר את פלויד. תנועה טובה של פלויד, ציון נהדר של זיו. ואלה נקודות ראשונות לגלבוע גליל. מערך את הבכורה שלו, פלויד, נגד נעריה, באותו משחק בליגה הבלקנית. ועכשיו התערבות טובה של זיו בהגנה. עונה מסקרנת תהיה לפתח זיו העונה, לאחר שבקיץ האחרון, לפחות החל הקיץ עם דיבורים על מעבר, קבוצה גדולה יותר, אולי לאירופה. אבל בסופו של דבר נשאר בגנר. מסגב! נתקל שם בפלויד, ששולח כאן מסר על ההתחלה, ג'היי ופלויד. רק שני משחקים היו לו בגלבוע גליל, אבל בשניהם הבהיר שהקבוצה עשתה מהלך לא רע בכך שהביאה אותו. החליף את פטריק יאנג שהשתחרר כאן לבקשתו. זהו לוקאס עם 6 שניות על שעון הזריקות, לוקח את השלשה קיילין לוקאס ופוגע. 5 מ-7 ל-3 היו ללוקאס במשחק נגד מכבי חיפה, 25 נקודות סך הכל. גם המשחק הזה נפתח באופן מוצלח מבחינתו מעבר לקשת. זהו תומאסון. בלקשיר עם אלכסנדר, קשה לו, וחוזר לתומאסון. מחזיר לבלקשיר, יש לו את הטווחים האלה לקרי בלקשיר, הפעם זה קצר. ריבאונד של ארצי, כדור ברח שם ללוקאס, וארצי מנצל את זה כדי לקבוע 4-3, 2 ראשונות לנתנאל ארצי היום. אבון סקוט שם מצליח לברוח לבלקשיר, זוהי עבירה של קרי בלקשיר. שיחק 37 דקות סקוט במשחק האחרון של נעריה, אבל לא חוששים שם מבעיית אוויר יותר מדי. לוקאס מכניס את זה למסגב, יותר כרגע על הזריקה, יש זמן להתקפה הזאת, זהו אלכסנדר. שוב עם בלקשיר, הפעם מחזיר את זה בזריזות למסגב. 6 שניות יש לו לניב מסגב, זה יוצא לאלכסנדר שפנוי לשלשה. ועוד ריבאונד של ג'היי ופלויד. זיו הולך שמאלה וקולע, עוד מהלך טוב של יפתח זיו, שגם הוא פותח את המשחק הזה. קצת נחת פחות טוב, אבל לא נראה משהו רציני מדי. אנחנו עם 6-3 לגלבוע גליל, כל 6 הנקודות בצבע. סקוט סגב בורח שם לתומאסון, זו עבר התוקף. עומדת טוב בהגנה גלבוע גליל בפתיחת המשחק הזה. העבירה לחובתו של סקוט. באותו משחק בליגה הבלקנית נגד גלבוע גליל, גם קיבל לא מעט זמן פרקט סקוט, 29 דקות ליתר דיוק, הסתיימו ב-7 נקודות ושני ריבאונדים. הוא עדיין מחפש את הנקודות הראשונות שלו היום. 6-3 גלבוע גליל, זהו תומאסון. לקשיר, מזהה שם את זיו, שלושה מהפינה, לא נכנסת. גלבוע גליל עדיין מחפשת את השלושה הראשונה שלה היום, זה הניסיון השני שפחות הצליח. לוקאס בינתיים הוציא את זה, הנה אלכסנדר, זה הולך למסגב. אלכסנדר עושה את הסיבוב, זריקה קשה של אלכסנדר, לא נכנסת. נעריה מתקשה לייצר כאן נקודות בפתיחה. 1 מ-5 מהשדה. הנה תומאסון. יוצא מרחק לתומאסון, נכנס לו. גם הוא עם נקודות ראשונות היום. הוביל את קלעי גלבוע גליל בניצחון בבלקן איטל נעריה. זהו מסגב. 4 שניות, 3 שניות, 6 שניות, מוצא שם בסוף את הנתיב ממסגב. מסגב,
סופר, חזק, חזק. ואלו נקודות הן עם מסגר. בלק שיר. מאבד. עבודה טובה של לוקאס בהגנה. פלויד. יופי של התרבות. ג'הי ופלויד מצוין בשני צידי המגרש בפתיחת המשחק הזה. הגיע לפני כחודש, פלויד, שלושה שבועות ליתר דיוק. עונה שעברה שיחק ביוון במדי לריסה. פוטנציאל לא רע בכלל לבחור הצעיר הזה, רק בן 23. נסגר. פרסום גיי, מחטיא את זה. ריבאונד של בלקשיר. זיו, סירה טובה לפלויד, אבל סקוט חוזר בזמן. חוזר לזיו. בלקשיר עם הרבה מאוד כוח נכנס שם. לוקח את הריבאונד. תרבות טובה של בלוסום גיי. הכדור בידיים של אלכסנדר. נשגב לבלוסום גיים. ג'רון בלוסום גיים, גם הוא חסר סיומת. פתח זיו מרגיע את העניינים. תומסון שוב מוציא שם את פלויד, פלויד מוציא את בלקשיר. שיתוף פעולה נהדר בין שני הגבוהים של גלבוע גליל. ומסיים בשתי נקודות ראשונות היום לקרי בלקשיר. הזדמנות ראשונה לבחור את השחקן המצטיין לערב זה, יופי של טיעון לבלקשיר ולפלויד במהלך האחרון. שלחו את הבחירה שלכם לפי הפרטים שמופיעים כעת על המסך. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. קיצה ראשונה לעודד אלפרין, הפועל חיפה נגד בני הרצליה. יאו לוקאס עבור נעריה עכשיו. אלכסנדר. לוקאס, פעם מוותר על הזריקה. שנשגב, שגם מוותר על הזריקה, נכנס פנימה, מוציא את זה ללאומי, שגם מוותר על הזריקה. בסוף זה מסתיים בעבירה של חלפון. אור לאומי על קו העונשין. זה נכנס בסוף? לאומי. קזנס על הפרקט עבור גלבוע גליל. זהו פלויד. תומסון. לא טוב. בלקשיר עם הריבאונד. לאומי מציק לו קצת. חוזר ללוקאס. קזנס כמובן, שש שניות. לבלקשיר, ארבע שניות, שלוש שניות. קרי בלקשיר עם עבירה. נקודות אין, אבל ספגת את העבירה, קרי בלקשיר. 11 לבן, אלכסנדר. ראשונה לחובתו של ג'ו אלכסנדר. בנייה סחור בגלבוע גליל, אל ג'י אל פלויד. ראשונה בפנים לקרי בלקשיר. קצרה, כדור חוזר לסרו. קזינס, אף אחד לא שומר אותו. אולי בצדק עם הזריקה הזאת, גלבוע גליל 0-4 ל-3. כדור מעביר. חילוף כפול, מנהריה יוצאים.
כאן בן שרה 12-7 לגלבוע גליל, שוב השליטה כמעט אבסולוטית של גלבוע גליל בצבע, מובילה ליתרון שלה. כל 10 הנקודות שלה מהשדה הגיעו, כמו גם שתי זריקות עונשין שהגיעו בעקבות מהלך באזור הזה. נהריה עם 7 בלבד. זהו קלי לוקס עכשיו עבור נהריה, גם דומיני קווטרס עם פוזיישן ראשון על הפרקט עבור הקבוצה של דני פרנקו. לוקס עכשיו מוציא את זה לשלשה מהפינה של בלוסום גיים שנכנסת. בלוסום גיים עם נקודות ראשונות היום. גלבוע גליל עדיין מחפשת את השלשה הראשונה שלה, אבל בצבע כאמור הדברים הולכים די בקלות, עכשיו פחות בקלות לסרור, מצליח בכל זאת להילחם על הריבאונד, סיומת עדיין אין גם פה, לסרור יוצא עם כלום ושום דבר מהמהלך הזה, וכן חלפון עם עבירה שנייה, וגלבוע גליל עם לא מעט דברים שיכולה להתחרט עליהם במאבק הזה מתחת לסל. דני פרנקו אומר לשחקניו, שחקן כמו סרור צריך לשלוח אל הקו, לא להסתמך על ההחטאה שלו, אבל ההחטאה בכל זאת הייתה. זה העונש. העבירה הזאת של חלפון. ועכשיו הוא יורד לספסל לטובתו של יפתח זיו. זיו שומר עכשיו על קלין לוקס. לוקס שוב מצליח לחתוך שם את ההגנה של גלבוע גליל. ומסיים עם 2 נוספות. אי-הבנה, חוסר תקשורת שם בהגנה, ולוקאס מנצל את זה כדי לקבוע שוויון. אנחנו ב-12-12. זיו, נושא מולו את אלכסנדר. לקשיר, ענת כדור טובה של גלבוע גליל בהתקפה הזאת. עכשיו קאזי קצת תקוע. 6 שניות, 5 שניות. כדור פוגע ברגל של בלוסום גיים. סל נמצא שם את בלקשיר, איזיה קאזינס. אקסגיל הפועל ירושלים, קזינס נזכיר, כמו קלין לוקס מהצד השני. לא שחקו ביחד אמנם, אבל שניהם טעמו כדורסל בבירה, מי יותר, מי פחות. קזינס הוא הפחות. 18 נקודות היו לו לקזינס בהפסד לחולון. עכשיו הוא מזהה את תומאסון. 3 דקות אחרונות של רבע ראשון. ניסיון קצת מסורבל של בלקשיר למצוא את צרור. כדור יישאר של גלבוע גליל עם 2.6. זה תמיד מעניין לראות מה קבוצות התקפה ומה קבוצות הגנה עושות במצב כזה. עבירה טכנית לדומיני קווטרס. לא הפתעה מרעישה, אבל זה המצב. דני פרנקו מאוד לא אוהב את ההחלטה הזאת. זהו, דני פרנקו מאוד לא אוהב את ההחלטה הזאת. קצת דיבורים מיותרים של דומיני קווטרס. אומר לד לייבוביץ' הייתה כאן כללה של ווטרס בפנים, וזה גורר עבירה טכנית. ומן הסתם בנהריה יודעים שני דברים. אחד, שהרבה פעמים אצל ווטרס, לא הרבה פעמים, אבל אצל ווטרס כבר קרה שעבירה טכנית ראשונה הובילה לאחת נוספת ולהרחקה, וגם שהם מאוד צריכים את דומיני קווטרס רגוע במשחק הזה, וזה לא עוזר למאמץ. מסביר אלעד לייבוביץ' שהשעון מתחדש עם 14 שניות מכיוון שהייתה עבירה טכנית. כדור של גלבוע גליל עכשיו. זהו קזינס, ווטרס עליו, צרור באלכסון. חוזר לעמית גרשון, 3 שניות, 2 שניות, גרשון לוקח את זה בלית ברירה. כאילו בטבעת זה לא פוגע. וכך מסיימת לה עוד התקפה הקרה של גלבוע גליל. ההחטאה הזאת של עמית גרשון, 0-5, זה המאזן של גלבוע גליל ל-3. לקשיר ובני הסרור יורדים, פלויד חוזר, וגם יותם חנוכי, לראשונה, עולה היום בגלבוע גליל. זהו דומיני קווטרס, נעקוב מקרוב.
אז מאבק שם עם קזינס. עכשיו יש לו את חנוך, אם הוא לא. ווטרס מכניס את זה לבלוסום גיים. יכול לקחת את קזינס לסל. 4 שניות, 3 שניות, התערבות טובה של פלויד. כדור גלבוע גליל. יאיבה פלויד, גם דברים שרואים בסטטיסטיקה, גם דברים שלא רואים בסטטיסטיקה, מוכיח כמה הוא נכס ברבע הזה. גם את ההחלטה הזאת פחות אוהבים בנהריה. אופק בן יעקב בינתיים נכנס בנהריה, ועכשיו ההחלטה מתהפכת. מחליטים השופטים להחזיר את הכדור לנהריה. שתיים נקודה שיש לנהריה, ווטרס ללאומי לוקח את הזריקה, לא מוותר על הזריקה, סקוט לוקח את הזריקה וקולע! דייבון סקוט יותר מזל משכל, ויש לו 2, והפעם הספסל של גלבוע גליל עכשיו פחות מרוצה, גם מהשופטים וגם מהבצורת ההתקפית של הקבוצה שלו. זוהי עבירה. 9, יובין עדיין לא נרגע על ההחלטה האחרונה של להעניק את הכדור הזה לנהריה. נרגע קצת עם מפתח זיו על הקו ונרגע קצת עם שחקן מצטיין. הנה הפרטים, הנה הפרסים. זהו ווטרס, 15-14 לגלבוע גליל. סקוט ללאומי, 7 שניות ללאומי, מאבקים שם עיקשים. לא סוגי מצליח להשתחרר מהשומר שלו, אבל מצא שם את חנוך עם עבודה טובה מאוד יחד עם פלויד. כדור גלבוע גליל. לוקאס מכניס את זה לפלויד. זהו קזינס. זיו. זיו, איזה יופי של כדור של זיו לפלויד. סל לא יוצא מזה, ריבאונד התקפה יוצא מזה, ועכשיו יוצא מזה סל בניסיון השלישי. ג'איבה פלויד לא מוותר על אף כדור עד שהוא נכנס. ואלה 2 נוספות שלו. זה סל של גלבוע גליל לאחר כמעט 4 דקות, בגלל שזה קרה מהשדה. והם ביתרון 3. ווטרס. מחטיא? ריבאונד קזינס. הגנה! אומרים לו ללכת כל הדרך בגלבוע גליל, אז הוא הולך כל הדרך ומסיים עם עוד 2, איזיה קזינס. גלבוע גליל רוצה לנצל את המומנטום עם לחץ עכשיו. יש להם עוד עבירה אחת לתת לגלבוע גליל ברבע הזה. זהו לאומי, הוא מכניס את זה לסקוט, חנוכי שוב עם עבודה טובה שם, זיו עוזר, עדיין סקוט, זה מסתיים בעבירה. אבל יותם חנוכי שוב עומד טוב בהגנה, מקשה על השחקן שלו עד לגבול מסוים. 8 אדום, חנוכי עבר ראשונה על הקאונט. דיברנו על היתרון של גלבוע גליל בצבע כפי שהוא בא לידי ביטוי ב-14 נקודות בצבע בהתקפה. גם בהגנה, גם הסלים שנהריה מצליחה לגרד, זה עולה בלא מעט דם, יזע ודמעות. דייבון סקוט, קולע את הראשונה מקו העונשין. אתם מסתכלים על זר העונה האחרונה בברזיל, דייבון סקוט, תואר שבו הוא זכה במרץ האחרון, שיחק שם במדי בלו אוריזונטה. העונה שעברה עוד סיים בליגת הקורונה במדעי הפועל אילת, שם לא מעט הופעות נאות, כעת הוא בנהריה, כעת הוא מחטיא זריקת העונשין השנייה, לא ברור מה בלוסום גם ניסה לעשות שם, אולי לזכות עבירה, אבל משהו מועיל לא יצא מזה. כדור אחרון גלבוע גליל, לנהריה אין עבירות לתת. 9.8. זיו מכניס את הכדור לקזינס, 8 שניות מעכשיו.
קזינס עם בלוסם גיים, 6 שניות, 5, קזינס, 4, 3, קזינס ייקח את הזריקה, בסוף זה לא נכנס לו. רבע ראשון מסתיים עם 19 נקודות של גלבוע גליל, 15 של נהריה, לא מעט מאבקים, לא מעט אנרגיות. תחזים הוציא לדרך את הרבע השני. גרשון, פלויד, קזינס וחנוכי משלימים את החמישייה באדום. גרשון מקבל מפלויד. יוצא לחנוכי. חנוכי, כדור לא טוב. בלוסום גיים מזהה את זה. בלוסום גיים, חופתי. סקוט לא מצליח לתקן. עוד ריבאונד לפלויד, כבר חמישי במספר לג'אי ופלויד. לאוזי. הולך. זו נחיתה לא נעימה של יפתח זיו. אתם מצטרפים אלינו אחרי נחיתה לא מאוד סימפטית של יפתח זיו. נתקל שם בדבון סקוט בדרך אל הסל. הנה זיו גדול וחזק ואתלטי, ולפעמים כשאתה יכול לקפוץ מאוד גבוה אתה נוחת מגובה יותר רב, אבל הוא בסדר. מיד נבחן את יכולותיו על קו העונשין בעקבות המכה הזאת. נתנחם אולי בעובדה שהוא שחט את העבירה השנייה מדבון סקוט. ראשונה של זיו נכנסת. שחקן של 70% מהקו בעונה שעברה זיו. היה זה הממוצע הגבוה בקריירה שלו. גם השנייה בפנים. 6 נקודות סך הכל היום ליפתח זיו. בוא הגליל ביתרון, 6-21-15. ווטר. ללאומי. הוא יכול לשם גבוה, זה לא מצליח לגעת בכדור, אבל לאומי מוצא אותו מולו, וזה לא טוב. זה לא נעים. זוהי עבירה של פלויד. 20, אדום, פלויד, עבירה ראשונה. עבירה טובה, כך אומרים על הספסל בגלבוע הגליל. פלוס מינוס הגבוה בקבוצה כרגע פלויד עם פלוס 9. עוזר, אז נפריע לו שם, הולך ללאומי, הולך על השלשה אור לאומי, וקודם! אור לאומי! לאומי לא משמעות להפקיע. אבל משהו שנהריה בהחלט צריכה. 3-4-3 לנהריה היום, גלבוע גליל עדיין מחפש את השלשה הראשונה שלה. חנוכי קולע. נשאיר את זה לאופק בן יעקב, שמחתי. של קזינס, נתנאל ארצי מיד יחזור בגלבוע גליל, זהו יפתח זיו. אם לאומי עושה את הסיבוב, זיו, איזה סל של יפתח זיו. 8 היום לזיו. נמשיך את הכושר ההתקפי שלו מהמשחק נגד חולון. 23 נקודות היו לו באותו משחק. גלבוע גליל ביתרון 7. ווטרס. הגנה! קזינס מהצד השני, זו עבירה של לאומי. עצירה ולרוץ, עצירה ולרוץ, זה מה שרוצים לראות בספסל האדום, זה מה שרואים בינתיים. חידוך בנהריה יוצא אפס. אסון לא רגוע פה לידינו. אנחנו לא נעשה את אותו, כי אנחנו יודעים להיות דיסקרטי כשצריך. לא רגוע אבל. פלויד וגרשון יורדים. פלויד. בוא גלי ביטרון 7-25-18. זיו מקבל. סגב עליו. מקבל חזרה מבלשיר. תומס לא בפינה, זיו בינתיים מוותר עליו. מנסה להכניס את זה לבלשיר, כדור לא מספיק טוב. כדור נהריה. עם משגב לרוני נהריה עכשיו, גם גיל בני, מיד ייכנס בגלבוע גליל. סקוט משאיר את זה למשגב עם 10 שניות ראשון הזריקות. משגב מחזיר את זה לסקוט. שריקה אלי עבירה של בלקשיר.
15 אדום והשנייה חילוף וגלבוע גליל יוצא זיו אחרי אותו 6 בן לובין מקבל עזרה וגם חנוכי מקבל סוג של עזרה ואני לובין לגבי איזה הגנה הוא רוצה לראות לובין ענה לו נשחק כבר נסגר ללאומי לובין עבר יפה אור לאומי אור מהלך מרשי מאוד שבע היום ללאומי שלשה שנכנסת לגיל בני בשעה טובה שלשה ראשונה לגלבוע גליל היום רק שתיים אז הם יחכו לשלשה הראשונה אבל הנקודות ראשונות לבני היום רוטר שם בעין עקומה לסקוט אבל לארצי מתערב היטב 8 שניות נשארו לנהריה להתקפה הזאת זה שם את בלוסום גיים שבורח לחנוכי לג'רון בלוסום גיים לא בפעם הראשונה בעונה הקצרה שלנו את זריזות הידיים וזריזות החשיבה של דומיניק ווטר 27-22 לגלבוע גליל כדור הזה מגיע לבני זה לחנוכי שדורך בחוץ כדור של נהריה! עוד הכרוז מאיר פה חמישה קרובי משפחה ביציע חילוף בגלבוע גם זה לא מאוד יעיל חילוף כדור רביעי של גלבוע גליל היום נהריה שומרת הרבה יותר טוב על הכדור אור לאומי מנסה לברוח שם לאיזה הייל מרי כזה שני מסגר ולא מתבצע נראה התקפה קצת יותר קונבנציונלית עכשיו עם מסגר רוטרס וסקוט לאומי מסגר מקבל 8 שניות התקפה של נהריה סקוט חוסם רגל פנימה 4 שניות, 3 שניות זה יסתיים בווטרס לא בהכרח רע זה מצוין אפילו לא, אין זמן המסירה הייתה טובה, השעון פחות פרגן והכדור עובר לגלבוע גליל לא אלכסנדר יחזור בנהריה חילוף בנהריה כך גם יוצא דווין סקוט, הוא יוצא דווין את הפיים מחליף אותו 11 אלכסנדר יוצא דווין סקוט ולאומי מחליף אותו 1 לוקאס גם ווטרס יורד נשארנו עם חמישה שחקנים בנהריה אנחנו מיד רוצים לשוב לרוממה הודעה קצרה, מיד אנחנו עם אלפרי בני, ארצי, מהפינה מה יהיה מהר בולים? כל עוד מתקנים אותנו עם עבירות ששחקים מהשחקנים של נהריה אז יחיו עם זה בגלבוע גליל אפילו שאפס משש לא מצטלם כל כך טוב עבירה שנייה של ג'וב אלכסנדר חדור ראשון של בלקשיר בחוץ מי מסגב? לאומי הוא טובה מאוד של יפתח זיו יסיים את זה כמו שהוא אוהב אנחנו עם פסק זמן של עירוני נהריה כאן בעין צרה 30-22 לגלבוע גליל, יפתח זיו מחכב עם 10 נקודות משלו. נהריה מתקשה בשני צידי המגרש. אנחנו נצא לעוד מספר הודעות, מיד שווה.
השמירה של בני על מסגב? יותר את משהו. שש, אדום, בני. והראשונה. שיט קבוצתית של גלבוע גליל. חוזרים מפסק הזמן. מסגב, לוסון גיים, לוקס, אלכסנדר ולאומי, עבור נעריה. זהו אלכסנדר. לניב מסגב. חזרה לאלכסנדר. לא טובה, וזה איבוד כדור של נעריה. גלבוע גליל עומדת טוב מאוד בהגנה. רוצה להמשיך את ההריצה שלה עכשיו. קודם לכן החמנו להקפיץ של נעריה בכל מנוגע לשמירה לכדור. עכשיו כמות האיגודים כבר מתאזנת. תומסון. שתי נקודות בלבד היום לג'ו תומסון. נחזיר את זה לארצי. ארצי לבני. בני מחזיר לארצי. שש שניות ההתקפה. בלוסון גיים על ארצי. זיו מתפנה. ארצי רוצה לבד ונחסם שם על ידי ג'ו בלוסון גיים. 9 עשיריות לגלבוע גליל, יורי לובין רוצה פסק זמן. מאמין ב9 עשיריות הללו. שאנחנו עם 30-22 לגלבוע גליל, 4-39 לסיום הרבע השני. מספר עודו, ליד חוזר. כבר בחרתם שחקן מצטיין לערב זה. אם לא, הנה הזדמנות נוספת. יש גם פרסים. אחד מכם יזכה בהם. מה אפשר לעשות ב9 עשיריות? להוציא זריקה, לא לקלוע, אבל לקחת את ריבאונד ההתקפה. וגם זה חשוב. יפתח זיו, מקבל חזרה מארצי, מחזיר לארצי. ארצי נכנס פנימה, עבודה טובה מאוד גם של בלקשיר, וזה מסתיים בנקודות של נתנאל ארצי. 4 יש לו היום. למעשה, למעט זיו, החבר'ה של גלבוע גליל מתחלקים די שווה בשווה בנקודות. תראו את היתרון האבסולוטי הזה שלהם בצבע. על היריבים מנהריה. עבירה תומסון. ראשונה. תומסון, עבירה ראשונה. גלבוע עם 4 עבירות שתפיות מהרגל 3. חילוף, גלבוע יוצא שתיים. קזינס חוזר במקום בני. סקב ללוקס. אלכסנדר, אלו הם נקודות ראשונות של נעריה, נחזור למעלה מ-4 דקות. ג'ו אלכסנדר אחרי עליהן, נקודות ראשונות לאלכסנדר היום. נעריה צריכה אלכסנדר דומיננטי, זה לא קורה בינתיים. התוצאה לפניכם. זיו. תומסון. ארצי שם עם מסגב. זה יכול להסתיים רק בצורה אחת. זה נעל ארצי עם דקות טובות. 6 נקודות כבר יש לו, מוסיף לכך 2 ריבאונדים. גלבוע גליל ביתרון דו ספרתי, 34-24. עכשיו ארצי מבצע עבירה על לוקס. עבירה ראשונה של נתנאל ארצי. ארצי, עבירה ראשונה. קלין לוקס על קו העונשין, פתח חזק לוקס את המשחק הזה, אבל מאז נרגן לו, לקח גם יותר מדי זריקות מהשדה. הכל 2 מ-3, זה ביקור ראשון שלו על קו העונשין היום. לוקס. הראשונה בפנים. קלה המוביל של נהריה בליגה הבלקנית לוקס.
זה כולל למעלה מחמש קליות עונשין מוצלחות למשחק ב-80%. יופי לוקאס. אנחנו זוכרים את זה גם מהימים בירושלים. 24-26 לגלבוע גליל, 3 דקות ו-20 שניות לסיום המחצית הראשונה. עבירת תוקף של זיו בחסימה. 99, זיו, עבירת תוקף. עבירה ראשונה. חילוף בנהריה. ומתכחש לשריקה הזאת, כמובן זו היה עבירה ראשונה שלו. מחליף אותו, 22 ספורט. טוב מאוד, נפתח זיו בינתיים, נמשיך את המשחק האחרון נגד חולון. לפחות בצד ההתקפי. פלויד במקום ארצי בגלבוע גליל. אלכסנדר, לפשיר עליו. אלכסנדר לוקח את הזריקה, מקפיא. פלויד עם עוד ריבאונד. שולח את תומסון לדרך. חמישה ריבאונדים לג'היי ופלויד היום. תומסון לקזין, יש זמן להתקפה הזאת. 10 שניות מעכשיו. קזין מקבל את אלכסנדר בחילוף, מכניס את זה פנימה לבלקשיר, וזוהי עבירה של גל גילינסקי, מספר 10. אחרונה לתת של נהריה ברבע הזה. קזינס מנסה להתפנות. יש מאבקים שם מול אלכסנדר, לא בטוח שהאופציה הטובה כאן. הוא בא לחסום לקזינס. קזינס מנסה לבד. עכשיו מוצא שם את זיו. זה נכנס פנימה, זיו כל הדרך! עוד 2 של יפתח זיו, איזה מחצית ראשונה יש לו עם 12 נקודות ושוב גלבוע גליל ביתרון 10, אבל לא יורדים להגנה. את זה לוביל פחות אוהב. 2 של לוקאס. תומסון. את זה לבלקשיר, סל ועבירה של קרי בלקשיר. אלה הדקות של גלבוע גליל. לא מהצחקנים, אנחנו יודעים בפסק זמן עוד קודם לכן. פסק הזמן הוא של נהריה. לא מהצחקנים של גלבוע גליל עם טיעונים תקפים לתואר השחקן המצטיין להיום. הבחירה היא בידכם, אחד מכם גם שלי ואז מתן. חצית ראשונה נהדרת ליפתח זיו עם 12 נקודות, 4 מ-6 מהשדה. נוסיף לכך גם שני ריבאונדים ושני אסיסטים. מתקרב לקצב צבירת הנקודות שהיו לו נגד חולון, עם 23 נקודות במשחק ההוא. כאמור, מעניין מאוד לראות את יפתח זיו העונה, לאחר עונת שיא מבחינתו, לפחות ברמה הסטטיסטית בעונה שעברה, עם 11 נקודות למשחק. שער מגלבוע גליל בסופו של דבר, שער עם המפתחות לקבוצה. אין ספק שאיתו יכולה לעשות דברים יפים, בטח שהוא ממשיך להיות בכושר כפי שהוא מפגין היום. אנחנו עם דקה 57 לסיום המחצית הראשונה, גלבוע גליל ביתרון 10, 38-28, וקרי בלקשיר על קו העונשין. 7 נקודות היום לבלקשיר. 3 מתוכן הגיעו מהקו, שתי זריקות עונשין נוספות יצאו החוצה. בוגר מכללת פלורידה, קרי בלקשיר. זוהי עונתו הראשונה כמקצוען. הוא לא מהצחקנים שהיו בעבר בגלבוע גליל עם עונת רוקי באירופה. גם הוא, לפחות על פי הפוטנציאל, אמור להתקדם למקומות גדולים ומפוארים בהרבה. גם הוא עם מחצית ראשונה לא רואה בכלל, 8 נקודות, 4 ריבאונדים. גלבוע גליל בעירו 11-39-28. אור לאומי. הולך אור לאומי, משאיר את זה לאלכסנדר.
גם זה מהלך מוצלח מאוד של לאומי, הוא לא מסיים בנקודות, אבל אלכסנדר לוקח את הריבאונד, זה חוזר ללאומי לשלוש, אין לו. שבע נקודות יש לאור לאומי היום. להפכתה הזאת. הגנה, הגנה. את מספר הנקודות שקלה במשחק נגד מכבי חיפה. חמש נקודות בלבד היו לו שם ב-23 דקות. קזיז מכניס את זה לחנוכי, עם אלכסנדר. חנוכי מחתיק. טוב, יאללה, נעריה. קילינסקי מהצד השני. אלכסנדר, אוהב את הטווח הזה. היום פחות. היום בכלל אוהב פחות את כל הטווחים. אחת משש מהשדה לאלכסנדר. תומסון, לפלויד, זהו זיו. עוברים אל הדקה האחרונה של המחצית הזאת. זיו ניסה להשאיר שם לפלויד, וזו עבירת תוקף. 20 אדום, עבירת תוקף, עבירה שנייה. עבירה שנייה של ג'אי ופלויד. חילוף כפול בנעריה, יוצא אלכסנדר וגילינסקי, נכנסים ווטרס ובן יעקב. אופק בן יעקב, נכנסים בנעריה. חילוף כפול. אסרו וגלבוע גליל. פלויד יורד עם שתי עבירות שלו. חנוכי יורד בגין בעיות הגנתיות, ככה אנחנו מבינים מהנזיפה שמקבל כאן יור ליובין. בכלל, אנחנו שומעים בחודשים האחרונים יותר מכפי ששמענו אולי בכל העונות הקודמות במצטבר, מהיתרונות הבודדים של תקופת הקורונה. מקבלים מבט מקרוב לספסלים. עוד אור לאומי! עוד אור לאומי! סל בעבירה 9 נקודות ללאומי. מוביל יחד עם קלי לוקאס את גלי נהריה במחצית הזאת. אז קודם לכן הוא עבר את מספר הנקודות שלו נגד מכבי חיפה. עם הסל הזה הוא עובר את מספר הנקודות שלו במפגש הקודם נגד גלבוע גליל במסגרת הליגה הבלקנית. אז הוא קלה 7, היום יש לו כבר 10. גילינסקי נכנס במקומו, גם לא עושה דוד ישוב בנעריה, במקומו של סקוט. ברכה סקוט, בן יעקב ב-4 ובלוסם גיים ב-5. תומסון. בורח שם ללוקאס, בורח שוב ללוקאס, מחטיא. ועוד ריבאונד התקפה של גלבוע גליל, יש להם כבר 12 כאלה במחצית הזאת. 41-31. אין עבירות לתת, אנחנו עם כדור אחרון לנהריה. ווטרס. מוריד שעון. קזין זלב, 9 שניות מעכשיו. בן יעקב בא לחסום, 7 שניות. ווטרס יקבל את צרור. ווטרס פשוט הולך על שלשה, זה קצר. לזיו יש זמן להעיף כאן. זיו מעיף, ויפתח זיו, מחטיא. אז למרות ההחטאה הזאת, מחצית ראשונה נפלאה ליפתח זיו עם 14. מחצית שנייה יוצאת לדרך, קיילין לוקאס מכניס כדור לדבון סקוט. סקוט מוציא את זה לאלכסנדר, בלוסום גיים וניב נשגב שעכשיו עם הכדור. משלימים את החמישייה של נהריה. זיו, ארצי, תומסון, פלויד ובלקשיר מהצד השני. ניב נשגב מכניס את זה לדבון סקוט. שמחטיא פלויד על הריבאונד, ריבאונד מספר 7 לג'אי ופלויד היום. זהו יפתח זיו. 4 מ-7 מהשדה, 12 נקודות סך הכל יפתח זיו במחצית הראשונה. תומסון, לקשיר, לתומסון. 5 שניות יש לו. 3, 2, ניסה להכניס לזיו. כדור יישאר של גלבוע גליל. 2 שניות ו-3 עשיריות. הצליחה לייצר מצבי זריקה ממצבים דומים במחצית הראשונה, גלבוע גליל. עכשיו יש לה אפילו קצת יותר זמן. ובלקשיר מוציא את העבירה מסקוט בזריקה. וילך לשלוש זריקות מקו העונשין. זו עבירה שלישית גם של דבון סקוט. וזה מרגיש כמו מהלך שעוד נחזור אליו בסיום המשחק הזה. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין. שילחו את שמו לפי הפרטים שמופיעים כעת על המסך. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנה. לקשיר.
ההפסד להפועל חולון, שהיה על חודה של נקודה להזכירכם, גלבוע גליל השאירה לא מעט נקודות על הקו, סיימה עם 12 מ-26. היום אמרה שיפור, לפחות לעת עתה בתחום הזה, עם 10 מ-12, כולל הקליעה הזאת של בלקשיר. 43-31 לגלבוע גליל. זה לא נכנס ללוקאס. תומסון, לזי. יוצא לתומסון, שוב זיו, 10 שניות להתקפה הזאת, זיו עם הסיבוב, עם הזריקה, עם ההחטאה, וזה ריבאונד נוסף של גלבוע גליל בהתקפה. שלושה ראשונה עדיין אין, ריבאונד נוסף של פלוי דווקא יש. גלבוע גליל פשוט לא משאירה לנהריה סיכוי בכדורים האלה. ומה יהיה עם הזריקות בחוץ לקשת? מה יהיה עם הריבאונד התקפה של גלבוע גליל? איזה בלגן! גלבוע גליל 0-9-3, 15 ריבאונדים בהתקפה. וצעדים גם, ונהריה. משחק לא קונבנציונלי בתקופה לא קונבנציונלית. 43-31 התוצאה לגלבוע גליל. על ההגנה, חזק, שעון עושה בעיות. מיד יסדרו את זה. בתקווה. אנחנו נראה שוב לשלישיית השופטים המכובדת שלנו את המהלך האחרון כדי שהשעון יהיה מדויק. בינתיים יש פה אנשי צוות שפותחים על כמות המים שאנחנו שותים כאן, אבל זה חשוב, במקצוע שלנו, הכל שלנו. והנה עכשיו בדיקת השעון תשוב. נוכל להמשיך לשחק כדורסל. שלוש פעמים נפגשו שתי הקבוצות הללו בעונה שעברה. כאן בעין צרה ניצחה נהריה 94-76, זה היה כבר בחלק השני של העונה לאחר פגרת הקורונה. בגנר ניצחה גלבוע גליל 87-82, ואי שם בסיבוב הראשון, שעוד כולנו היינו תמימים עם קהל ועם תנאים רגילים, ניצחה נהריה בגנר 95-76. כאן אנחנו ברבע השלישי, דקה 48 לתוך הרבע הזה, 43-31 התוצאה לגלבוע גליל. אנחנו סידרנו את השעון, ורומם הכך שמענו השעונים מתקתקים בצורה מדויקת מאוד, ועודד אלפרין יעדכן אותנו גם לגבי זה, וגם לגבי המתרחש במשחק שלו. זיו עם הכדור לגלבוע גליל. תומסון לא נכנס, 0-10-3. זהו עיבוד כדור נוסף של נהריה, לא, סקוט מצליח לזכות בכדור הזה, בלקשיר לא מצליח לשמור עליו, ולוקאס מחטיף, הכדור חוזר אליו, בין הרגליים מעביר שם לסקוט, בלגן כבר אמרנו, פלוי, תומסון, ארצי שם עם משגב, היתרון ברור, וזו עבירה של משגב. עם משגב, עבירה שנייה. ראשונה של מסגב. אנדר,
חסון, נכניס את זה לבלקשיר. חוזר לזיו. כדור נשאר בתחומי המגרש, עם זמן, 7 שניות. זיו עם לוקאס, 5, 4, זיו ל-3. לא נכנס, 0 מ-11. יאללה. נסגר. בלקשיר על סקוט. עבירה שלישית של קרי בלקשיר. נערי עדיין לא נקודות במחצית השנייה. הנה הראשונה. סקוט, ביטל. סקוט, יאללה, הגנה, חזק, חזק, חזק. תומסון. לזיו. תומסון, ארצי מבקש שם. תומסון, 600, ואת ארצי. פלויד לבלקשיר, עבודה טובה של לוקאס עליו, וחוזר לתומסון ל3, זה נכנס לו, והנה השלשה הראשונה של גלבוע גליל, בחיסרון מצוין, 1-12, זה עדיין רע מאוד, אבל זה לא 0. סקוט, עם הסיבוב, פלויד, איזה חסימה. תומסון. לזיו, מכניס את זה לארצי, אין לו. נסגר, עוצר, זורק, מחטיא. עכשיו החוזים של נהריה מחוץ לקשת מתחילים לצנוח. נמל 3-10. נעשה יחטיאו את 6 הזריקות האחרונות שלהם ל3, נהריה. זיו, לפלויד. זה לארצי. כאן באמצע רע, המשחק הזה מתבלגן במובן הכי חיובי שיש למילה הזאת. זריקות למכביר, החדרות למכביר, כפי שאתם יכולים לראות. ואף שלשה ראשונה של גלבוע הגליל מידיו של ג'ו תומסון, אל מול 12 ניסיונות לא מוצלחים. בוא הגליל, ביתרון 13, 46-33, רבע שלא התאפיין בחדות התקפית מרשימה במיוחד, אבל אקשן לא חסר. זיו לחנוכי, תומסון, מכניס זה לחנוכי, נפגע בלב, חנוכי מזהה שם את התנועה של ארצי! ארצי, תנועה נהדרת, והנקודות, חנוכי עם המסירה, בוא הגליל מתחילה לפתוח כאן פער. לוקאס למסגר. נערי עדיין מחפש את סל שדה ראשון ברבע השלישי, לא מוצאת אותו מהשלשה הזאת של אלכסנדר, כן מוצאת את זה מהריבה הזאת של בלוסום גיים. אבל עדיין הרבה מאוד דברים שנערי צריכה לעבוד עליהם ולשפר. אני רוצה לצאת עם משהו מהמשחק הזה. צעדים של יפתח זיו, איבוד כדור שלישי שלו. ואז יתכנס במקומו. אורטרס חוזר בנהריה על אלכסנדר. כל הזמן נזכור את העבירה הטכנית הזאת שיש לדומיניק ווטרס. כי לכו תדעו מתי זה יהיה רלוונטי. נקודות עדיין אין לו היום לווטרס. כמעט 10 דקות על הפודקאסט. לוקאס לשלשה של בלוסום גיים. שלא נכנסת. ריבאונד ארצי. שליטה מוחלטת של גלבוע גליל בריבאונד היום, לוקחת פי 2 ריבאונדים מנהריה 36 אל מול 18. עוד החטאה ל3. הטוב הרע והמכוער במשחק של גלבוע גליל, זה מה שאנחנו רואים בדקות האחרונות. לוקאס נתקע שם בגופות גדולים ונתקע בחסימה של ארצי, וזו עבירה של ווטרס על קזינס, עבירה רגילה. שבע ווטרס, עבירה שנייה.
פסק זמן עירוני נהריה. אנחנו יוצאים למספר הודעות. השופטים בודקים עם העבירה האחרונה הביט מספורטיבית או העבירה רגילה. בבדיקה עם העבירה האחרונה של דומיניק ווטרס הייתה רגילה או ביטי ספורטיבית, והיא רגילה למזלו. הוא 48-35 לגלבוע גליל. פה של אנשי גלבוע גליל בצורה יצירתית משהו שווטרס לא הלך לכדור ולכן זה אמרה להיות עבירה בלתי ספורטיבית. כאמור השופטים החליטו להישאר עם החלטתם המקורית, זוהי עבירה רגילה לחובתו של דומיניק ווטרס, עבירה שנייה שלו. הכדור הזה נחטף וזוהי עבירה של קזינס על בלוסום גיים. עכשיו הטענות של נהריה שהעבירה כאן הייתה ביטי ספורטיבית, אבל בינתיים מנסים בעיקר להרגיע את הרוחות, כך מרגיש שלושת השופטים כאן. ווטרס לסקוט, דמון סקוט היום עם פלוס מינוס של מינוס 16. זה מנהל סרור, עבודה טובה של סרור, וזה מסתיים בעבירה. עבירה היא לכבודו של בניה סרור, וזו הזדמנות תוספת לבחור את השחקן המצטיין להיום. אחד מכן גם יזכה בפרס מתנת. זו הנקודה השביעית של דבון סקוט, חמש מתוכן מהקו, הייתי גם זרקה אחת מהקו. 48-37 לגלבוע גליל, 3:45 לסיום הרבע השלישי. קזינס, תומסון, חלפון, חנוכי, וסרור בעדו. זהו קזינס, ווטרס עליו, שש שניות להתקפה לאיזיה קזינס, לוקח את השלשה, וקולע! איזיה קזינס פוגע. שוב, תחשבו על זה שגלבוע גליל ביתרון 14 כאן, עם אחוזים מזעזעים ל-3, 2 מ-15. לא מושג לגבי הדומיננטיות שלה במשחק הזה. יעדים של דבון סקוט. גם הכדור הזה של גלבוע גליל. דני פרנקו מחזיר את אור לאומי לפרקט בתקווה לעצור את המומנטום הזה של גלבוע גליל. תומסון מקבל את הכדור, מחזיר לקזינס. חנוכי בא לחסום, קזינס מדבר. תומס הוא מבקש שם, מקבל עכשיו, נסלח חנוכי, אין
ממנו זווית המסירה לקזיז, אז הוא הולך לבד. לא יוצא מזה שום דבר, הכדור הזה ילך כל הדרך לבלוסום גייב, שעובר שם, בקלילות, ושם בשתיים. יש היום לבלוסום גייב? לשמור יאן נעריה. קזינס, רוצה עוד שלושה, איזה הקזינס, אין לו. ורסרו. שלום ושלוש, אדום. עבירה צפה. עבירה שנייה. עבירה שנייה של בנייה סרו. סרו יחדה רביעית, קבוצתית של גלבוע גליל. גלבוע גליל 2, מ-16 ל-3. לוקאס, הריס כמו חתול כאן, קלין לוקאס, נראה את זה לווטר, זה קבל חזרה, זה אצל לאומי. לאומי נכנס פנימה, מוציא את העברה אור לאומי. יש פה משהו מטעה במבנה שלו, בחור מאוד חזק אור לאומי. מפעיל את הכוח הזה בחדירות לסל. חנוכי, את העברה השנייה מיותם חנוכי. זמן גלבוע גליל, אנחנו מיד שווים לחיפה, קודם לכן, מספרו לא. אור לאומי על קו העונשין, 3 מ-3 היום מהקו לאור לאומי, 10 סך הכל, זה לא נכנס. שנייה בפנים. לאומי, יאללה, חזק, נכנס לעיין. תומסון, חצי מרחק, מוצא את עצמו פנוי ואוהב את התוכים האלה, זה 2 של ג'ו תומסון, 7 יש לו סך הכל היום. סקוט, עד שהגעה לצעדים, זהו לוקאס. לוקאס, כדור יישאר של נהריה, 4.9. לאומי, חלפון סגר אותו יפה, וזוכה בכדור, עבודה טובה מאוד של חיל חלפון בהגנה. תומסון, לפלויד, חוזר לתומסון עם 8 שניות להתקפה. גלבוע גליל מוצא את השחקן שלה שמצליח לקלוע לשלוש, זהו איזיה קזינס עם 2 מ-4, זה יתרון 16 לגלבוע גליל, 56-40, וזו נהריה שמאבדת את הראש שלה עם איבוד כדור נוסף. גלבוע גליל עם רבע שלישי נהדר, קבוצת הרבע היא 15-9,
נהריה פשוט לא מוצאת את עצמה התקפית ברבע הזה. למזלה, גלבוע גליל קצת יותר חדה עם כוונות קצת יותר מאופסות, כבר גומרת את המשחק הזה ברבע הזה, 16 זה עוד משהו שאפשר להתמודד איתו, לא פשוט להתמודד איתו אבל אפשר. זה הולך לקזינס, רוצה עוד שלושה, זה הקזינס, הפעם אין לו, אבל לא עוד ריבון בתקפה של גלבוע גליל. תומסון מחזיר לקזינס, 5, 4, 3, 2, אין, עוד ריבון בתקפה של גלבוע גליל. זה כבר ה-17. והנה ה-2 של קזינס, דני פרנקו נראה עובד עצות. רבע שלישי נפלא של איזיה קזינס. אנחנו בתוך 10 השניות האחרונות, לגלבוע גליל אין עבירות לתת. 5 ללוקאס, עבירה שאין לתת. קזינס כנראה לא היה מאוד מותקן במצב העבירות, כי לא באמת הייתה כאן סכנה לשלשה. איזיה קזינס, רבע שלישי נהדר. 8 נקודות ברבע הזה. בהגנה, בוא נגיד, הוא לא השחקן הראשון בגלבוע גליל שנותן יופי של הצגה בהתקפה ואז עושה טעות בהגנה מבחינת העבירות. הפעם זה בנסיבות קצת פחות דרמטיות. לנהריה עוד תהיה עבירה לתת לאחר זריקת העונשין הזאת של לוקאס, עם 3 שניות ו-6 עשיריות לגלבוע גליל. לוקאס קולע. אז בואו נראה מה גלבוע גליל מצליחה לייצר בשלוש שניות ושש עשיריות, ועם עוד עבירה לתת. זה הולך לארצי, אין עבירה, יש זמן ויש זריקה, אין עבירה, אין נקודות, אבל גלבוע גליל עם רבע שלישי נהדר, מובילה כאן בביטחה על עירוני נהריה. ג'ור אלכסנדר שעולה בחמישייה של נהריה יחד עם לוקאס ווטרס, לאומי, דורפק בן יעקב, גלבוע גליל, חלפון, ארצי, קזינס, פלויד. פתח זיו, התחיל את הרבע הזה עבור גלבוע גליל. היה צריך לפתוח חזק את הרבע הזה כדי לפתוח את המשחק. חלפון, קל שם ו... עבירת תוקף. חלפון, עבירה שלישית לחובתו של חן חלפון. נהריה פותחת עם מצירה, האם היא פותחת גם עם נקודות. הנה ווטרס, בן יעקב, לאומי, כאן מחצית ראשונה נהדרת, אור לאומי התקרר קצת ברבע השלישי כמו כל הקבוצה שלו. ווטרס עם 6 שניות, ווטרס רצה שם עבירה, לא קיבל. זיו מהצד השני ומוציא את העבירה וילך אל הקו. גם יפתח זיו עדיין נתקע על אותן 12 נקודות מהמחצית הראשונה, לא קלה בכלל ברבע השלישי, עכשיו ילך אל קו העונשין. אנחנו עם קפיצה לחיפה, אל תראה. אלכסנדר ללאומי, אלכסנדר מתגלגל, מקבל את הכדור, מוציא את העבירה מפלויד, ילך אל הקו. עבירה שלישית של ג'אי ופלויד. פרימה דום פלויד,
מאכזב היום לג'ו אלכסנדר. שתי נקודות בלבד, אחת משבע מהשדה. אפס משתיים מהעונשין. לא עוד ריבאונד של גלבוע גליל. אז אם זה ארצי, ארצי לזיו. זה מסתדר רגליים, אבל מבטר על הזריקה. לוקח את זה מחצי מרחק. עשה שם הטייה, בן יעקב קרא את זה. וזה איבוד כדור רביעי של יפתח זיו. לוקאס. מחתיק. נהריה צריכה את הזריקות האלה ודי מהר כדי להתחיל את הקאמבק שלה. זיו. הפעם לוקח את הזריקה, הפעם גם קולע. זיו עם 15 היום. סנדר, בלקשיר עליו, ארצי בא לעזור, לוטר זה בן יעקב, הנה לאומי, לוקח את השלשה, הוא מחטיא. ואנחנו אמרנו לא מעט על האחוזים של גלבוע גליל מחוץ לקשת, שבינתיים מקבלת את ה... לא מקבלת כאן סל מקזינס, כן מקבלת סל מקזינס, עם ריבאונד התקפה. נהריה פתחה את המשחק עם 3 מ-4 ל-3, מאז 0 מ-9. לאומי, כל הדרך. ב-93-44 אז אין לקשיר אין לו אלכסנדר עבירה בלקשיר פסק הזמן הזה. בואו נראה את הנתונים המאוד לא מחמיאים של ההתקפה של עירוני נהריה במחצית השנייה. גלבוע גליל מנגד לא במשחק התקפי גדול, אבל מנצחת את המאבקים הקטנים, יודעת מה לעשות בהגנה. ונהריה, אם היא רוצה להתחיל את הקאמבק שלה, זה צריך לקרות בקרוב. לאומי, לאלכסנדר. אלכסנדר. שוב אור לאומי עם יופי של מהלך, אלכסנדר עושה כמו שהוא יודע. חפר, חוגג יום הולדת היום, גדי חפר, עוד את השחקנים שלו. יאללה, אלכסנדר. לוקאס, שיר את זה לאלכסנדר. זה הולך ללאומי. לאומי. אז הוא מגיע לאלכסנדר. 8 שניות להתקפה. אלכסנדר, בכוח. מדי בכוח. בני, לפלויד. פלויד משאיר לקזינס. קאזן, סיוע. אוקיי, לוקאס. זה רק עוקף. לוקאס מבית הספסל. דני פרנקו אומר לו, היית צריך לשחרר את הכדור קודם. עבודה טובה של זיו, שומע טוב בהגנה. Thank you.
מתלהטות מעט עם טענות מהספסל של נהריה. פתח זיו עם הכדור לגלבוע גליל. נכניס את זה, יוצא לבני מבלקשיר. בני לזיו. זיו הולך פנימה. איזה יופי, פתח זיו. 17 נקודות היום. נוסיף לכך גם 7 ריבאונדים. עוד משחק מצוין נפתח זיו. נפתח את העונה הזאת בחושר נהדר. בלוסום גיים. אין עבירה, יש נקודות. וכל עוד נהריה תמשיך להחליף סלים עם גלבוע גליל. פחות יעזור, היא צריכה עצירות, היא צריכה אותן עכשיו. בני. זיו. עם עוד עיבוד כדור. עיבוד כדור חמישי שנפתח זיו. בלוסום גיים עם סל ועבירה. ואולי זה המהלך שמתחיל להחזיר את נהריה למשחק הזה. אני רוצה לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם יזכה בפרס מתנה. יודע איך להסיר קבוצות שלו מביקורים ארוכים, יודע איך להכניס בהם אנרגיות, ואנחנו רואים דוגמה חיה לכך עכשיו. נהריה בפיגור 15 נקודות, 65-50. יכולה להישען על משחק טוב מאוד של אור לאומי עם 13 נקודות, 3 אסיסטים, ג'רון בלוסום גיים, 13 נקודות משלו, לוקאס עם 11. נזכיר, אלכסנדר עד עכשיו עם 4 בלבד, אם הוא יתעורר פתאום, אז יכול להיות שנראה נהריה אחרת. לראות שנראה משחק אחר. הרבה מאוד זמן נותר, 5 דקות ו-31 שניות. נהריה חוזרת עם בלוסום גיים, ווטרס, לוקאס, לאומי ואלכסנדר. גלבוע גליל עם זיו, תומאסון, פלויד, בלקשיר ואיזה הקזינס. שרון בלוסום גיים על קו העונשין בפעם הראשונה היום, 13 נקודות כאמור יש לו סך הכל. העונה בכל המסגרות קלה 9-12 ב-75%. נעשה קלה 3-4 בכל אחד מהמשחקים. בחור מסודר שכזה. קח עכשיו את זריקת העונשין. קולע. 14 לגלבוע גליל, 65-51. נהריה עם לחץ. תומאסון לבלקשיר. גלבוע גליל צריך לסל עכשיו כדי קצת להרגיע את העניינים. פלויד מכניס את זה, מקבל את זה עכשיו, פלויד זהו בלקשיר, זיו בודף את הכדור, הצליח להשאיר אותו אצלו, אין הרבה זמן, 3 שניות, 6 שניות, זהו תומאסון, אלכסנדר עם עבודה מצוינת, נהריה יכולה להמשיך את הריצה שלה עכשיו, עם בלוסום גיים, הולך כל הדרך, משאיר את זה לאחור ללוקאס ל3, קולע את זה קלי לוקאס, ופתאום אירוני נהריה, במשחק, מאמינה, ומקווה. עכשיו הלחץ מתחיל להיות על גלבוע גליל, מצד 8-0 של נהריה. קזין לבלקשיר, בלקשיר מוציא את זה לתומאסון, לא קולע, עוד ריבאונד של נהריה, זהו לאומי. הולך את לוקאס לדרך, בלוסום גיים מבקש שם, זה עדיין אצל לוקאס, מחכה להצטרפות, מקבל אותה מלאומי. הרבה מאוד זמן לנהריה כאן, הכדור הזה נכנס לבלוסום גיים, 2 עליו, וואה, וזה איפון. שני חצים כדור, נהריה עם 9 שניות. יכולה להוריד עכשיו לפרש חד ספרתי, נהריה. זה לא היה פה לא מעט זמן. אומר הרבה זמן יש לנו פרנקו, וזה נכון, 9 שניות. ווטרס הכניס ללוקאס. זה ווטרס, 7 שניות מעכשיו. לאומי, 5, 4, חזרה לווטרס, 3, 2, זה יהיה ווטרס. זה לא נכנס, זה הריבון של זיו. אבל מבחינת נהריה, גלבוע גליל רוצה להעניש אותה עכשיו, עם זיו.
עובד לטובתה של האורחת. תומאסון. בלקשיר. בלקשיר פתאום רואה שאף אחד לא עוצר אותו בדרך אל הסל. ופלויד עם סל ועבירה. איזה מהלך חשוב של ג'אי ופלויד. זה גם הריבאונד ה-12 שלו. 5 מתוכם בהתקפה. הזדמנות לבחור שחקן מצטיין. אחד מכם יזכה בפרס מתנה. קפיצה לרוממה, אלפרי מדבר אלינו. לאומי, חדרר, מחדרר, מחדרר. אלכסנדר מוציא את זה ללוקאס, שבע שניות להתקפה, לוקאס. זה טוב מאוד לסקוט, סקוט מוציא את זה, התקפה יפה של נהריה שמסתיימת בשלושה של לאומי, שנכנסת. תקופה מרשימה מאוד, לאומי עם השלושה השנייה שלו היום. 11 גלבוע גליל. קאזין. קאזן לזיו, זיו מחסינותה מחתיק, קשה להם לגלבוע גליל. לוקאס סקוט עם זיו, יכול לקחת אותו לסל, עדיף להוציא את זה ללוקאס. הנה ווטרס מהפינה מחתיא את זה. קאזינס מאבד, כדור נהריה. לוקאס, עבירה און דה פלור. יופי סקוט! קאזינס, עבירה שלישית. את זה ללאומי, לא טוב. ריבון זיו, ריבון שיעי שיפתח זיו, דרך לדאבל דאבל כאן. פלויד, קאזינס זה מיילל שם בפינה, שלושה לא נכנסת, כדור נהריה. ווטרס, ללוקאס, לשלוש. לא נכנס, סקוט מתקן! יופי סקוט! דקה 58, 9 הפרש, לא מעט, לא בלתי אפשרי. זיו. חזרתם אלינו לעין צרה, נהריה מאמינה עדיין, אבל איזה חסימה של תומאסון. אומרים סל בנהריה לא יקבלו, אבל ג'ור תומאסון רק על הזינוק הזה צריך לקבל את הקרדיט. 9 הפרש גלבוע גליל, צריכה התקפות ארוכות, סבלניות וחכמות עכשיו. זוהי עבירה של ווטרס. מונה לתת לנהריה ברבע הזה. אבל עם הצירה עכשיו, נהריה יכולה להפוך את 81 השניות שנותרו למעניינות מאוד. זיו, לקאזינס. קאזינס, 8 שניות, זה הולך לבלקשיר, 7 שניות, זה הולך לזיו, 5 שניות.
זיו, משאיר את זה לבלקשיר, 3 שניות, 6 שניות, בלקשיר, קולע את זה! והשלשה הזאת מוציאה את כל האוויר מהספסל של נהריה. 71-59, וזה כבר 12. ווטרס קולע. אנחנו בתוך הדקה האחרונה. זהו יפתח זיו, 17 נקודות, 9 ריבאונדים, 4 אסיסטים ליפתח זיו היום, עם חטיפה אחת. עוד משחק נהדר שלו. כדור הזה יוצא לתומסון, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, תומסון! וואה! איזה סל של זהו תומסון. גם תומסון, אמנם לא במשחק גדול, אבל כשהיה צריך אותו הוא היה שם, מה שקשה לומר על קיילין לוקאס. נתן מחצית ראשונה טובה מאוד, אבל התקרר כמו כל הקבוצה שלו במחצית השנייה. לא מבין לובין לאן השחקנים שלו ממהרים. תוצאה לטובתם, הזמן לטובתם. ועכשיו השופטים רוצים לבדוק את העבירה האחרונה. אנחנו נראה להם. שלושה שחקנים בגלבוע גליל היום עם מספר נקודות דו ספרתי, זיו עם 17, בלקשיר עם 13, והוא מוסיף לכך גם 7 ריבאונדים, קזינס עם 12 נקודות ו5 ריבאונדים. זה הקזינס גם קלה שתי שלשות, מה שאי אפשר להגיד על אף שחקן אחר בגלבוע גליל. ההחלטה נותרת בעינה. כדור יהיה של גלבוע גליל. גלבוע גליל בדרך לניצחון מרשים מאוד בפתיחת העונה הזאת עם 73-61 על גלבוע גליל. אנחנו בתוך השניות האחרונות עם ווטרס ששם שתיים שלא ינחמו כאן אף אחד. גלבוע גליל מסמנת וי גדול ומרשים ומכובד על פתיחת ליגת ווינר סל עם 73-63 בעין שרה על עירוני נהריה, בהובלתו של יפתח זיו עם 17 נקודות, 9 ריבאונדים ו5 אסיסטים, בלקשיר עם 13 וקזיז עם 12 עבור גלבוע גליל.